תגיד צ'יז. יאללה, הנה. תעשה פוזה, הנה, תעשי פוזה. פוזה! פוזה! נעלה אותך ליוטיוב, רוצה? אמא שם. רגע, אתה... סליחה, אמא שלי שם. אמא שלי שם. למה? אבל אמרת שאמא שלי שם. רגע, אתה מכיר אותה? את אמא צדיקה? אמא צדיקה. כן? כן. בוא תרקע, תעשה ככה. כן, תעשה ככה. תעשה כמו אחצה. אתה יודע מה זה אחצה? זה אחצה, תרימי! תצלמי. וואי, זמת אותה רוקדת. ככה. סליחה, אתה יודע איפה אמא שלי? אמא שלנו. אמא צדיקה. אמא צדיקה. יש לה אמא צדיקה. היא למעלה. למעלה? יש עוד קומה למעלה? כן. אני לא רואה. אמא! בואי תעני לך מעני. אמא! אמא, אנחנו פה למטה. תעני לך מעני. אמא, אנחנו למטה. אמא, ראיתם את אמא? אני מבקש לא...